life? No. What do you bring to the Rebbe for the new year? No, the video camera. What do you bring to the Rebbe for the new year? The Rebbe should have a lot of nachas from. Can I see by the screen? No, please. Yeah.
Thank you.
בסדר, זה מקליט. צ'חי. אני מתחיל. This guy. I think you can take it. I see if nobody can take it. צילום של זה, אתם יודעים? אמרתי לפחות שיהיה פעם אחת. איך אתה מצלם, אין לו? פתח דולר למבצעים. מה אתה מצלם אותך? מה אתה חושב? I'm
זה אישי, זה כל שנתיים. תתגל זה יופי. אופן, מה אתה עושה פה בלי ילדים? מה אתה עושה פה בלי הילדים? אתה מסכים? איפה הם? משה, you forgot to bring 7 meters and a half. You could make an old train out. אבל מישהו לא עשה לך את זה לא לי. שנדעתי וגמרתי בליבי אפילו לעשות איזו מצווה או איזו הנהגה טובה שנהגתי שלוש פעמים ולא התנסיתי כי לא בניתי שיהיה במדר אין דבר שעשית אל עצמי או על אחרים אלא כבודם הידועים לי או שבזמן שקוראים לי מדר כולם ולכבר נתנה, חתונה, דמון נקרא לשאול אותו כתבי התראה להם בין הניתון יחד וכל רמתי מעשה אם מעשים טובים חסית הרגע אני מוכן לדעת כולם אני מדברו לפי איזה דבר זה בגין אלו תשובה וכבדה בדרך אחרת שואלים מה אנחנו על כן עיון על מידכם, כאילו הייתם שקטים. יעקב, שקט. אין לך פה עשר. אבל אין זמן, יש פה עשר. יעקב, שקט. שקט. אני רוצה לרדת. חבר'ה, יש שם הפקח את הסידור. בוא, פולן. סולן. אבל יש כאן עשרה? אה? אתה יודע שאתה אמרנו שם. יש כאן עשרה. רק שנייה, אין כאן עשרה. לכם אני מבטל מכאן ולאהבה כל הנדרים וכל השבועות ביסורים והסכמות וקבלת וכוונות בלב שאקבל עליהם בעצמי חוץ מדרי תענית בשעת מנחה ובין שאשכח תנאי מודעה הזאת ואדום היום עוד מעטה אני מתחרט עליהם ומתנה עליהם שאם כולם נדרים ומוטלים לאשרים ולטר מכולי ירון נטלים כולל וכולם נדרה ועוד מעטה ועד עולם